ט"ז באב תשפ"ו, הנושא חזונו של החזון איש בעניין הגאולה. החזון איש, רבי אברהם ישעיהו קרליץ, נולד בקוסובה שבאירופה 1878, נפטר 1953 בבני ברק בארץ ישראל. הוא עלה לארץ עוד לפני המלחמה ב-1933. כבר אז התפרסמו ספריו החזון איש, על שמם הוא נקרא החזון איש, אבל הוא היה מאוד צנוע, כמעט אף אחד לא ידע מי כתב את הספרים האלה. אבל גדול הדור דאז, רב חיים אויזר גורז'ינסקי מווילנה, הוא הכיר אותו, הוא ידע, ולפני שעלה לארץ ישראל, הוא שלח לחכמי ארץ ישראל, ארי עלה מבבל, ביטוי מהגמרא בבבא קמא, כשרב כהנא עלה מבבל לארץ ישראל, והרעיש את בית מדרשו של רבי יוחנן בחריפותו, נאמר אז ארי עלה מבבל. וכך כשהוא הגיע, ידעו מי מגיע, הוא בעצם נהפך למנהיג הציבור הליטאי, יחד עם הבריס קרוב, שעלה באמצע השואה הנוראית מאירופה ב-1941, עם 7 ילדיו, כשהותיר מאחוריו במשרפות הגזים את אשתו הרבנית ו3 ילדיו הקטנים. סיפרו תלמידיו של החזון איש, שאלו אותו, כאשר יגיע משיח צדקנו, איך הוא יתמודד עם המדינה הציונית? כל כך הרבה היום מדברים על זה, מה יהיה, מה אתם רוצים משיח, מה תפסיקו עם הדמוקרטיה. ענה להם החזון איש, כאשר ישמעו פעמי משיח, ורוחו תהיה מעל ירושלים, ימתין המשיח עד שהם יחלו זה את זה, ואז הוא יופיע. תרשו לי לחזור על זה. אמר החזון איש, כאשר ישמעו פעמי משיח ורוחו תהיה מעל ירושלים, ימתין המשיח עד שהם יחלו זה את זה, ואז הוא יופיע. פחד לראות את חזונו של חזון איש, איך הוא צפה קדימה כ-80 שנה, לראות במדויק מה שקורה היום. הימין נלחם בשמאל, השמאל נלחם בימין. רק לפני כמה ימים, ראש האופוזיציה הגיע לארצות הברית ואמר, אם אני הייתי בשלטון, הייתי שם 300 שוטרים בגדה כדי למנוע את הפשעים של המתנחלים בערבים. ככה הוא מסית נגד עם ישראל, והימין משיב, אתם בוגדים. מערכת המשפט נלחמת בממשלה, והממשלה נלחמת במערכת המשפט. מערכת המשפט על כל מרכיביה, היועמ"שית שאמורה להיות היועצת המשפטית של הממשלה, עושה הכל נגד הממשלה. הממשלה מפטרת אותה, והבג"ץ מחליט שאין לה אפשרות לפטר אותה. הפצ"רית, כמו ראש האופוזיציה, מעלה סרטון סודי, איך מתעללים במחבלים מהנוח'בה. ואז יש שאלה, מי העלה, כן העלה, לא העלה, והימין מפטר אותה. הבג"ץ, כל כולו, נגד הממשלה, נגד החרדים גם.
וכל אחד טוען שמה שהשני עושה זה לא חוקי, ונראה בעליל שאלו ואלו צודקים. מה שהבג"ץ עושה, כמעט שום דבר לא חוקי, לא עומד במבחן ההיגיון, כגון הנושא שלמחבלים, חס וחלילה, כשמחבל הורג יהודי, זה לא צריך לפגוע בזכויות האישה והילדים שלו, מה הקשר? אבל כשחרדי לא רוצה ללכת לצבא, אז הילדים שלו והאישה לא יקבלו מעונות, שום דבר, הכל דירות, הכל ניטל מהם. דברים לא חוקיים בעליל. וכאמור, אלו ואלו צודקים. גם אלה עושים דברים לא לפי החוק, מה שבא להם, וגם אלה. רק לפני כמה ימים, אחרי שהבג"ץ החליט לפסול חוק שנוגע לחרדים, אמר העורך דין של תיתן אמת ליעקב, השתנתה החוקה במדינת ישראל. עד עכשיו היה נהוג שיהיו 3 קריאות בכנסת, קריאה ראשונה, קריאה שנייה וקריאה שלישית, והיום יש קריאה רביעית בבג"ץ שפוסלת את כולם. 7 באוקטובר, השמאל אומר, ממשלת 7 באוקטובר, שהזרימה כסף מקטר למחבלים, והימין אומר, אנשים מכוחותיכם, מהשמאל, מהמודיעין, הלכו פתאום לחופשה, ואלו ואלו מסתירים את זה, שכפי הנראה, ב-99% הייתה כאן בגידה, וכנראה שמשני הצדדים. אז אלו ואלו מחלים זה את זה. כמה סמלי הדבר. יום השנה לפטירתו של החזון איש חל בט"ו בחשוון. הבחירות צפויות יום למחרת, ט"ז בחשוון, וגם זה סמלי. זה יום הפטירה של הרב שך, זיכרונו לברכה, שלאחר פטירתם של החזון איש, והבריס קרוב, הרב מבריס, הוא המשיך להנהיג את הציבור הליטאי, יחד עם הסטייפלר, אביו של רב חיים קניבסקי, זיכרונם לברכה. ומי יודע, אולי יגלגל הגורל, כלומר הקדוש ברוך הוא, שבאותם ימים הכל התפוצץ, מערכת הבחירות תעלה על סרטון, יתברר שאלו מרמים את אלו ואלו מרמים את אלו, לא רק שמסין ומאיראן ומרוסיה מנסים להטות את הבחירות, אלא גם מבפנים כל הצדיקים. לא באמת אנשים אכפת להם מהדמוקרטיה. בדמוקרטיה מותר הכל לזייף, לשקר, רק אסור להתאפס. אני זוכר שבבחירות הראשונות שהייתי כחרדי, שלחו נציגים לאיזה קיבוץ שמאלני, כי ידעו שאם לא כך, אז כל הפתקים שם יהיו, לא זוכר אם זה יאמם מפם או לא יודע מה, אבל הכל מותר, אין שום דמוקרטיה, המפלגה שלנו צריכה לנצח. ובוודאי נראה את זה כאשר בעזרת השם הציבור החרדי יש סכנה במרכאות שהוא יהיה רוב, איך כללי הדמוקרטיה השתנו. כבר עכשיו ליברמן מדבר, מי שלא מועיל למדינה, שלא יצביע, אין לו קול, והוא יחליט מי מועיל למדינה ומי לא. עד כאן חזונו של החזון איש לגבי בוא המשיח. נעבור לסיפור יפהפה. בן גוריון היה ראש הממשלה. נאמנו שר החינוך זלמן ארן היה ידיד שלו,
מעריץ שלו, תומך שלו, וגם חבר אישי שלו. אשתו של זלמן ארן, הרבה יהדות לא נשאר לה, אבל היא הייתה מדליקה ערב שבת, נרות, ומתפללת על הילדים שלה, ומבקשת מהקדוש ברוך הוא, אנא תן לי בנים כמו בן גוריון. לימים מגיע זלמן ארן הביתה ואומר בהתפעלות, בן גוריון פגש יהודי בשם החזון איש, הוא התפעל ממנו ואמר, עוד לא ראיתי אדם חכם ופיקח כמוהו. מהשבת הבאה היא הייתה מתפללת, אנא בורא עולם, תן לי בנים כמו החזון איש. תפילתה של אם יהודיה מתקבלת, ואפילו אחרי 2 דורות ו3 דורות. לימים נכד שלה בשם ברוך היימן, זיכרונו לברכה, חזר בתשובה. בנה של אחותו, של אותו רב היימן, חזר גם הוא בתשובה. לא הספקתי לבקש ממנו רשות לפרסם את שמו, אבל ידוע לי שמו. כוחה של תפילה, כוחה של בקשה של אם יהודיה, ובמיוחד בהדלקת הנרות של ערב שבת. רק רצוי מאוד שזה יהיה לפני שקיעה כדי לא לחלל שבת כמובן. באותה פגישה, למה בן גוריון בא לחזון איש אליו הביתה? הוא רצה להעביר אז חוק שירות לאומי שכל בת דתייה שנפטרת מהצבא תהיה מחויבת בשירות לאומי. החזון איש אחז שאסור בשום אופן יהרג ובל יעבור, משום שזה פוגע בגדרי הצניעות. אמר לו החזון איש לבן גוריון את המשל הנפלא הבא. כתוב בגמרא שאם יש גשר צר ורק עגלה אחת יכולה לעבור בו, מגיעה עגלה מהצד האחד ומגיעה עגלה מהצד השני. למי זכות קדימה? אומרת הגמרא, אם אחת תאונה במסע ואחת ריקה, זכות קדימה לתאונה. אנחנו טוענים במסע רוחני, בהיסטוריה של למעלה מ3,000 שנה, ואתם עגלה ריקה בלי שום ערכים. נראה שבאותה פגישה, כי לא ידעו לי שהייתה פגישה אחרת, אמר לו החזון איש, בנוגע לחוק לשירות לאומי לבנות, כל מדינה, לרבות מדינה דמוקרטית, מבססת את חוקיה על כוח הכפייה. ואולם, חוק הבא לקעקע את עיקרי האמונה, עשוי בהחלט להיכשל, למולו התייצבו פלוגות מתאבדים, גיבורי רוח, שכל כפייה לא תוכל להם. נמצא שהחוק לא יחול עליהם, והמדינה תיכשל. כמו כן, באותו עניין, הוא היה אומר, הרובים שלכם יעילים כל עוד שאין גדולי התורה פוסקים, יהרג ובל יעבור. אך באותו רגע שהם יפסקו ככה, אין שום ערך לכל האיומים שלכם. והוא זה שפסק לנו על שירות לאומי, לא רק על צבא, לבנות יהרג ובל יעבור, והוא זה שאמר לאדם שבא אליו ואמר שהוא רוצה להתגייס מטעמים כאלה וכאלה, אבל הוא יודע שיהיה לו קצת ירידה ברוחניות, ואז הוא אמר לו, גם ירידה ברוחניות זה יהרג ובל יעבור. כי מי יודע אחר כך, אתה תרד קצת והנכדים שלך ירדו לגמרי. נכון,
שהיום הרבה מהרבנים של היהדות החרדית לא מדברים כך. אבל הרב שך דיבר כך, החתן שלו, הרב ברגמן, מדבר כך. ואנחנו רואים לאן הגענו, בגלל שלא מדברים כך. סיפור נפלא ששמעתי עליו, היה מגיע אליו בעל חנות מכולת, להתייעץ איתו כמה לקנות סוכר, כמה קמח, כמה למכור, והוא היה מקדיש מזמנו, ועונה לו בסבלנות. שאל אותו אחד ממקורביו, רבנו, למדנו, איך אתה יכול לבזבז זמנך היקר על כאלה דברים? אמר לו החזון איש, אחד התפקידים הגדולים של רב בישראל זה לשמור על הבית היהודי, על שלום בית. בית שמתפרק, אוי ואבוי. עכשיו, אם אני לא אדבר אותו עכשיו בצורה כזאת, אם יהיה לו פעם בעיה של שלום בית, הוא לא יבוא אליי. כל מה שאני עושה כדי שאם יהיה פעם בעיה כזאת, הוא יבוא להתייעץ איתו ואני אשכין שלום. מפורסם, איך הוא היה לומד בהתמדה, בהגיעה נוראית, היה מחשב את השניות שיהיה לו עוד כוח לצעוד משולחן הלימוד אל המיטה, כדי שיהיה לו עוד אפשרות ללכת לישון בצורה סבירה. מאיפה מקור השם שלו, חזון איש, שכך הוא קרא את הספרים שלו, קראו לו אברהם ישעיהו. נלך, זה שבועיים אחורה, שבת חזון, שבת לפני 9 באב, עם ישראל מתכונן לאבלות הגדולה. אומר ישעיהו הנביא בהפטרה, חזון ישעיהו, לכן הוא קרא לעצמו חזון איש, אברהם ישעיהו, איש, אברהם ישעיהו, כן. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזר וכו' וכו'. שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי השם דיבר, בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. הוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את השם, ניאצו את קדוש ישראל, נזרו אחור, וכו' וכו'. רבותיי, הכל טמון כאן. כמה כדאי לחזור ולקרוא את דבריו של ישעיהו הנביא. והשם יעזור שבסופו של דבר נזכה לאחריתה של ההפטרה. ואשיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה. אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. השם יעזור שנזכה לכל אלה ונזכה לגאולה קרובה, ואולי עוד אפילו לפני שאלה יחלו את אלה. כל טוב, ברכה והצלחה.